איזה כיף לראות ילדים שמחים. אתה שם. כן. עצור. אתם... מאוד נהניתי לראות אתכם שמחים. אבל המצב בישראל מאוד קשה. מאחורינו הפלישתים. מקדימה בני עמון. קרה דבר גדול ומסוכן. תפסיקו את השמחה הזאת. מה קרה? אתם שמחים, מתופפים, רועי צאן? אתם יודעים מה קורה אצל המבוגרים? מה? זה קורה הרבה פעמים, אני חייב להגיד את זה. שהילדים כל כך נהנים, מרוצים מעצמם. הם לא יודעים שבעולם של המבוגרים מסתובבים הרבה שאלות, הרבה תמיהות, הרבה תהיות. אולי תהיה... בואו אראה לכם מה קרה הפעם. אני הפסקתי אותם. זה נראה לא פייר. הפסקתי אותם מהמוזיקה שלהם, מהכיף שהם היו בו. אבל זה לא סתם. אני אמרתי לכם שאני אספר על שאול ועל המבחן שלו. מבחן אמרתי? הם חושבים שזה כמו מבחן בכיתה? שלום, שאלה ראשונה. מי היה שאול המלך? זה לא נקרא מבחן. זה מבחן, אבל אתם יודעים מה זה מבחן של מבוגרים? שאול המלך עומד במבחן הקשה ביותר שלו. בני עמון תוקפים אותו. בואו. בני עמון תוקפים ולא מרחמים. המלך שלהם, איזה שם רע היה לו, קראו לו נחש. הוא התלהב מעצמו. הוא שמע ששאול מלך. הוא אמר, בטח איזה מלך רכרוכי, כולם צוחקים, הוא לא כל כך קשוח. אני אעשה צחוק מישראל. אני אשתלט על איזה כפר. יאללה, הולכים להשתלט על איזה כפר. הוא בחר לו בכפר שנקרא יבש גלעד. זה מי שמלומד ביניכם יודע. יבש גלעד. זה השם של הכפר. תכף תראו. בואו נמשיך. שם בעמק הירדן נמצא הכפר יבש גלעד. אנשים חיו שם, מה זה טוב? קיימו תורה ומצוות. יום אחד הם שומעים, סגר עלינו את הכפר, מלך בני עמון, ואיזה שם יש לו? נחש. נחש סגר עליהם את הכפר ואמר, אני הולך להרוג אתכם. נראה אתכם נגדי. אז הם קצת פחדו, הם אמרו לו, אתה יודע מה, תעשה איתנו ברית ונעבוד אותך. אתה גם ככה מוביל עלינו. יבש גלעד לא היה בתוך הצד המערבי של ארץ ישראל, אלא בצד המזרחי, לכיוון הגלעד. הם הרגישו ככה לא בטוח, הם אמרו, טוב, אנחנו נהיה עבדים שלך. אתם רוצים להיות עבדים שלי? אני חייב לבייש אתכם. איך אני אבייש את בני ישראל? מצאתי. אני אנקר לכם כל אחד את העין הימנית שלו. יש לכם עין ימנית? אני פשוט אוציא לכם אותה. ככה נראים עבדים, בלי עין. לבקיאים שביניכם יודעים שבתנ"ך היו עוד אנשים שנקרו את עיניהם. שון, ציד, קיהו, יפה מאוד. אבל פה הם ינצלו. כי אני לא התחפשתי עכשיו לנחש, התחפשתי לשאול. שאול הוא הגיבור פה. נחש מאיים? כולם פוחדים. יבש גלעד אמרו לו, אתה רוצה לנקר לנו את העין הימנית? חכה שבוע, נחשוב. אם נצליח להתארגן, אנחנו פשוט נלחם בך, אבל אם לא נצליח, אנחנו ניכנע ונהיה עבדים שלך ונהיה שפלים. אתם יודעים מה אמרו חכמינו? כשהתנ"ך אומר עין ימין, התנ"ך זה המון קומות יש לפסוק. קומה ראשונה זה עין ימין. קומה שנייה חכמינו פרשו. עין ימין, הוא נכנס להם לבית הכנסת ואמר, תגידו, אתם אוהבים אותי? כן, מה הבעיה? אתם מוכנים להתחתן עם הבנות שלנו? לא, אנחנו לא מתחתנים עם מואבים. מואבית כן, והמונית כן, אבל המוני ומואבי לא מתחתנים איתם. לא מתחתנים? מה, זה כתוב בתורה שלכם? מה כתוב בתורה שלכם עליי? אני רוצה לראות. הוא ממש הסתכל ואמר, מה, בראשית ברא אלוהים? בסדר, זה לא בעיה. נוח, אלה תולדות נוח, איש צדיק, בסדר. ואלה שמות בני ישראל, יצאתם ממצרים?
מה כתוב פה? לא יבוא עמוני ומואבי בגלל השם שאתם לא רוצים להתחתן איתנו? למה? מי אתם? הוא עוד יותר נעלב ואמר, אני רוצה לחתוך את הספר תורה הזה, ממש לגזור אותו. הוא רצה לגזור את הספר תורה ולהרוס אותו. ככה אתם כותבים עליי, למה אתם יותר חשובים ממני? אתם לא רוצים להתחתן עם הבנים של עמון? אני אראה לכם מה זה. ממש כתוב בתורה אין ימין, וחכמינו הוסיפו את הדברים שהוא אמר שם. שהוא רצה לקחת את הקלעים והקשתים ואת הסנהדרין ואת כל החכמים של ישראל. הוא רצה לבייש את ישראל. אבל לפי הבנתנו הוא רצה גם לבדוק את שאול. רכרוכי או קשוח. מלך בישראל, שאול, היה באותו זמן עובד. אוי, שאול עבד, הוא בא אחרי הבקר ואמר, שקט, מה ההמולה הזאת? מה אתם באים אליי בהמולה? מה קרה? אמרו לו, תשמע, מלך בני עמון רוצה להרוג אותנו, הוא רוצה להוציא לנו את העין הימנית, ואם לא... מה הבעיה? כולם מתייצבים למלחמה. כולם מתייצבים למלחמה, ומי שלא יבוא למלחמה, אנחנו חותכים לו את השור. אתם יודעים מה זה לחתוך שור? למי שלא בא למלחמה? לחתוך שור זה כמו מישהו שיש לו טרקטור, וזה הפרנסה שלו, והוא עובד, ונכנס למבנים, ומוציא חול, ומעביר מלט, וזאת העבודה שלו. הוא מסתכל על הטרקטור ואומר, הטרקטור הזה זה הפרנסה שלי? זה מה שקורה למי שהיה שור. מי שהיה לו שור, הוא היה נחשב. ומי שיחתכו לו את השור, זה כמו מי שחתכו לו את הטרקטור, ושברו לו אותו, והרסו לו אותו. מה, מי שאין לו שור, חייב להיות שור. לוקחים לך את השור, זה ממש סוף הדרך. שאול אמר, תדעו לכם, אתם חשבתם שאני מלך ביישן ורכרוכי? נגמר הסיפור. המלך הזה רוצה לבייש אותנו. מלך בני עמון חושב שבישראל לא יודעים בדיוק אם יש מלך או לא מלך, והאם המלך הזה הוא קשוח או רציני. אז אני אראה לכם מה זה. והוא נכנס למלחמה והיה ניצחון מדהים. אבל פעם באה אני אספר לכם. אתם רוצים קצת, הרי לפעמים אנחנו רוצים גם להעמיק. יש סיפור בתוך הסיפור הזה. אתם יודעים מה, סיפרתי מספיק, אני אספר את זה פעם הבאה. איזה סיפור מסתתר בתוך הסיפור הזה. ובשביל זה צריך גם לדעת תנ"ך. כי כשלא יודעים טוב תנ"ך, אז מספרים סיפור אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אבל כשיודעים, כל הסיפורים מתקשרים אחד לשני. זה קשור לזה, דוד קשור לשאול, יבש גלעד קשור לשאול, זה קשור לזה, זה קשור למשה רבנו, זה קשור לזה, זה קשור לזה, והכל נהיה קשור אחד. תכף תראו איך זה קשור בפעם הבאה בסיפור הבא.